בשם השם נעשה ונצליח, והשם ברחמיו על עמו יגן וירוויח, יהי רצון ולפני אבינו שבשמיים, שהקדוש ברוך הוא יעמיד זכות אבות על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יחוז וירחם על כל עמו ישראל, ויגלנו ברחמים גדולים, יהי רצון שהמילים שיוצאות מפי אמא רחל ומרה ג'קלין בת זרי, עבור עם ישראל, עבור עם הקודש, בעזרת השם יתברך. עם ישראל, בנינו ובנותינו היקרים, ברצוננו להעביר מסר זה, על מנת להזהירכם ולפקוח עיניכם לשלב הבא בו אתם נמצאים. בנינו ובנותינו היקרים, אהובי השם יתברך, אוהבכם מכל, מבקשו מכם שתשובו אליו, הוא הכל יכול. ילדינו, בנינו ובנותינו, מדוע שכחתם מהו תפקידנו? מדוע שכחתם מה אנו מבקשות מכם? ובעיקר פניותינו אליכם, בנות ישראל הקדושות והתאורות. בפנייתנו זו אליכם, אנו מבקשות מכם, בנותינו הצדיקות והמיוחדות, בנות מלך אמיתיות, שתשמנה לב על לבושכם, תשמנה לב איזה בגד לבוש על גופכם. בנות יקרות, קרבות אתם לגאולה ולגלגל ההצלה. כאן ניתנת עבורכם הזדמנות נוספת על מנת להציל נשמתכם, על מנת לזכות ולראות את משיח צדקכם. יושבות ומבכות ובתפילה ובתחנונים לאל זועקות, שיושיע אתכם, שישמע את זעקתכם, שימלא לכם את מבוקשכם. אז זכרי ביתי אהובה, לך ניתנה מתנה וזכות מאוד מאוד גדולה, מצוות חנה, אל תשכחי את האור, החזירי לביתך את הטהרה, שמרי בגופך והפרשת חלה, תקבלי מבוקשך. לכך נועדה מצווה זו עבורכם, בנותינו היקרות. זוהי המצווה שבזכותה תזכו לכל המשאלות. הקדוש ברוך הוא רם ונישא מעליכם. הקדוש ברוך הוא רוצה להושיע אתכם. עם ישראל, עם קדושים, למה אתם עוסקים בדברים לא נעים? למה אתם ממשיכים להמרות את פיו? למה אתם ממשיכים לחלל שם שמיים ברבים ולחלל את השבת המלכה שיושבת לפני השכינה ומבכה? אחי, ילדיי, בני ישראל, מה קורה לכם? תתעוררו, תעוררו את לבכם. פונות אנו אליכם פעם אחר פעם בתפילה ובתחנונים.
על מנת שתנצלו ממעשיכם הרעים. מדוע אינכם קשובים לקולנו? מדוע אינכם חשים את דימותינו? אך תפקידנו למענכם ולהביא את מידת סליחתכם לפני שוכן מרומים. תפקידנו ממעל זה להמתיק עליכם הדינים. בנינו ובנותינו אהובינו, לפני צירים קשים, כולכם ניצבים. הנכם ניצבים לקראת בו היום הגדול והנורא. הנכם ניצבים לפני המשפט, בו תעמדו בבושת פנים, מול השכינה הקדושה, ותאמרו לעצמכם, למה לאמותינו לא הקשבנו? למה בדברינו זלזלתם? ואת מעשיכם הרעים לא שיניתם. באמת ובתמים פונות אנו אליכם בכאב ובתחנונים, הקשיבו לקולנו, תקיימו את עשרת הדיברות, תראו באיזה סמל יש לכם להתגאות, תבינו מי הוא מלך העולם, תבינו מי הולך לשלוט על כולם. מלחמת העולם בפתחה, המלחמה הזו תהיה מאוד קשה. זו לא מלחמה של ימים ולילות, זאת בסך הכל מלחמה של מספר דקות. תבינו ילדינו האהובים, איננו יכולות לראות את סבלכם, איננו יכולות לראות את דמעותיכם. צר לנו עליכם בנינו ובנותינו, צר לנו בנותינו היקרות על מלבושכם, על חוסר צניעותכם, על הצער הרב שגורמות אתם. שואלות אותך בת מלך אהובה, האם באמת מצפת לגאולה? האם באמת מצפת לדוד, לבן דוד משיחה? אם באמת כך הוא ענייניך, עלייך להסיר את התומעה מגופך. צופות עליכם אנו מלמעלה, לא מאמינות שכך תהלך בת ישראל אהובה ברחובות. ביתי היקרה, ביתי האהובה, פונה אלייך בת מלך יקרה. זאת אני, מרת ז'קלין בת זארי. שוב מעוררת את ליבך, שוב מעוררת את נשמתך, שתשובי בתשובה שלמה ביתי היקרה.
כי את המלכה האהובה. ברצוני להניח הכתר על ראשך, ברצוני להללך ולפארך לפני שוכן מרומים, לפני כל אומות העולם הרעים, שיראו ויבינו מי בת ישראל יקרה, איך היא מהלכת לפני בוראה. את ביתי היקרה, לך נועדה המלוכה. בזמן שאת מהלכת בצניעות כבת ישראל כשרה, את מסירה מעלייך כל נגע, כל חולי ומגפה. בזמן שאת טובלת במים טהורים, הקדוש ברוך הוא מזכך אותך ומבטיח לך עוד ילדים. בזמן שאת עוסקת בת האהובה, בת המלוכה, בזמן שאת עוסקת באור הנרות, עלייך להבין לכמה ברכות את זוכה בזכותך. האור של הגאולה, בזכות אור השבת, האור הגנוז, עלייך לדעת, בת מלך יקרה, בזמן שאת עוסקת בהפרשת חלה, את הקורבן לשמיים את מעלה, ובכך את מחפרת על עצמך מאוד עבירה. וזרקתי מים טהורים ותיארתי אתכם מטומאתכם. זאת ההנהגה של בת מלך יקרה, לזכור וללמוד מהי מצוות חנה, חלה, נידה והדלקת הנר. זכרי בת יקרה, בזמן שהפאה הנוכרית על ראשך, כמה יצר הרע שוכן סביבך. את זאת שמכשילה את הגברים, את זאת שגורמת להם לאסונות כה כבדים. זכרי אהובה, המפתח של התשובה בידייך. הגאולה מאוד מאוד קרובה, אסירי מעלייך את מגעייך, אסירי את הפאה, שימי על ראשך מטפחת צנועה, שמרי על מידותייך, שמרי על מוצא שפתייך, ובכך תשאי את הברכה בחייך. יכולה את ביתי היקרה להתגבר על כל מכשול רע, כי בכך תשאי את הברכה. אבינו שבשמיים, משגיח ממעל,
אוספת דימותייך, לוקח את יסורייך, קבלי על עצמך תשובה אהובה, ובכך תקבלי כרטיס לגאולה. כי בת מלך יקרה את מפז ומפנינים, כי בת מלך יקרה את ליושב במרומים. עד כאן דבריי אלייך ביתי, ומקווה שתשובי אל חיקי. אמא רחל, אם כל חי, פונה אליכם, פונה אל בניי, שובו בנים שובבים, שובו ממעשיכם הרעים, שימרו על ברית קודשכם, שימרו על התואר הגדול בחייכם. זהו הסמל של העולם כולו, זהו הסמל מבריאת העולם ועד סופו. אתם בניי היקרים, אתם תעשו תשובה ומיד אתם נגלים. שימרו על חייכם, שימרו על ברית קודשכם, ובכך תזכו לרפות את נפשכם. משיח צדקכם סובל עבורכם, משיח צדקכם נלחם בשמיים למענכם, לקח אליו את כל היסורים שלכם, את כל המחלות שהיו אמורים להיות עבורכם. כל זאת נושאו עליו על מנת שבניו ובנותיו ישובו אליו. הקדוש ברוך הוא, אב הרחמים, אב הסליחות, מביט עליכם משמיים ומחכה לתשובתכם, ומחכה ליום בו משיח יגיע ויגאלכם. עם ישראל, ביד חזקה ובזרוע נטויה, אתכם ממצרים הוא הוציא, וכך בגאולה, על כנפי נשרים הוא יביא. זכרו ילדיי, זכרו אהוביי, זועק אליכם, שובו אליי, אך אתם בנינו ובנותינו, מדוע אתם חוששים לעזוב את כוח הסתרה, לעזוב את המעשים הרעים? מדוע לאביכם אינכם שווים? מדוע את זעקתכם אינכם משמיעים? תזעקו למשיח, תבקשו רחמים, ומיד אתם נגאלים. שימרו את שבת הקודש, שימרו את הקדושה. זוהי השבת, זוהי המלכה בתפארתה. זועקת אליכם, זועקת השכינה, זועקת ומבכה למען
כל האומה. מתי תבינו שעת צרה היא ליעקב, ממנה יבשע? מתי תבינו שתם הזמן? מתי תבינו שזהו סוף העולם? עולם חדש ניצב לפניכם. עולם חדש שיהיה תואר בנשמתכם. לא מידת תאווה ולא מידת גאווה. רק אור ושמחה ואהבה. וכך תהיה השכינה הקדושה בבית מקדשה. בקרוב מאוד תזכו לניסים גדולים, תראו במו עיניכם אותות ומופתים. הקדוש ברוך הוא ילחם למענכם, הקדוש ברוך הוא יושיע אתכם ומשיח צדקכם ימשיך לזעוק ולהילחם למענכם. אז כאן פונותנו שוב אליכם, בנינו ובנותינו. אנא מכם שימעו לקולנו. תזילו דמעתכם. תשמיעו זעקתכם. והנה בו היום הגדול והנורא מגיע עבורכם. זהו זמן תשובה, הרעור שבלב. זהו זמן שהמפתח יפתח את לבכם, יסיר את מידת הטומאה והזוהמה. כי בשער החמישים אתם נמצאים בכוח הטומאה והזוהמה. זהו הכוח של הנחש הרע שממשיך להסיט אתכם, ממשיך לחבל בגופכם, ואתם בנות מלך יקרות ממשיכים אחריו ללכת ולהתייפות. דנה לכם, יש דין ויש דיין בשמיים. הקדוש ברוך הוא אוהב את כולכם, הקדוש ברוך הוא מעמיד את כולכם בניסיונות על מנת לראות מי באמת ילך איתו וימשיך בביטחון מלא להלך בדרכו. מאחלות אנו לכם, בנינו ובנותינו, גאולה ברחמים. מאחלות שתשובו לקדוש ברוך הוא בנים שובבים. ולך בת מלך יקרה ואהובה, לך בידייך נמצאת הברכה. שימי את דברינו, זכרי את תפקידנו, ועשי טובה קטנה למעננו, ואנו נמצאות כאן למענך ובשבילך. באהבה גדולה, אמא רחל ומרת ג'קלין בג'ארי.